שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית המצפן, כאן במהות TV מבית רדיו מהות החיים, והפעם אנחנו מדברים על האתיקה של הכפרה. האם אדם שחטא והורשע בבית המשפט ושילם את חובו לחברה, יכול לחזור לחייו הקודמים כאילו לא קרה דבר? האם אנחנו כחברה נקבל אותו ונמחה לו על עברו? איתנו כאן הרב יובל שרלו, ראש המרכז לאתיקה בצוהר, ועורכת הדין חן מאירי, סנגורית פלילית שייצגה בין השאר את משה איבגי וגונן שגב ועוד ועוד. אז אנחנו בעצם לא מדברים כאן על חוק, כי האדם שילם את חובו לחברה, ישב במאסר או חוזר בעצם לחיים שלו, ואז השאלה היא מה אנחנו עושים עם זה, איך אנחנו מגיבים לזה. כשאת אומרת חוזר לחייו, אני רוצה לתקן אותך, כי הוא לא באמת חוזר לחייו. זה אולי מצב אוטופי שבן אדם שריצה את העונש, משתחרר לחברה ומקבל בחזרה את החיים שלו. בפועל זה לא מה שקורה. בפועל הוא חוזר למציאות מאוד מורכבת, בין אם זה פנים משפחתית ובטח ובטח אם זה חברתית. כי אנחנו כחברה לא יודעים לשים את הגבול בין אסיר או בן אדם ששוחרר לבין אדם שכבר בעצם מחלו לו, כי לא מוחלים אף פעם. האות קין והקלון זה משהו שרודף את האדם עד יום מותו. וזה אומר שגם אם הוא מבקש לחזור לעיסוקה, ואם זה עיסוק ברמה הציבורית, אם זה ברמה האישית, הוא נתקל בבעיות, הוא נתקל בהפניית גב, וזה דבר שאנחנו רואים מלא. קשה לנו כחברה מאוד למחול, אבל אנחנו גם, זה עניין של נראות. אנחנו לא רוצים להתאפס כמי שמחלו למישהו שעשה משהו רע. זה מישהו שלכל החיים יזכרו לו את זה. וזה לא משנה כמה בן אדם הודע והתחרט, ולרוב הם עושים את זה. מעטים האנשים שבעצם לא עוברים איזשהו תהליך מסוים, או לא מבינים את הטעות שלהם. יש לא מעטים, במיוחד בעבירות מין ומפורסמים, שלא מבינים את הטעות, אבל על זה אנחנו נדבר. כן. הרב שרלו, אז האם אתה מסכים עם חן שאנחנו באמת לא מוחלים, אנחנו פוחדים איך אנחנו נתפסים מהצד? יש שני ביטויים מאוד נפוצים בחברה הישראלית שאני לא יכול לסבול. האחד, שילם את חובו לחברה. הוא לא שילם שום דבר, הוא לא חייב שום דבר לחברה, הוא נענש. קודם כל, let's name it. כלומר, זה לא חוב, זה דבר אחד. דבר שני, זה הנוסח האוטומטי של התנצלות. אני לא התכוונתי לפגוע, אבל אם מישהו נפגע, אני מבקש סליחה. בעצם מה אני אומר? אני צדיק, לא התכוונתי לפגוע. את דפוקה, כי את נפגעת. ואני ברוב טובי מוכן שאם נפגעת, למרות שאני לא התכוונתי, איזה לארג' אני מוחל על הפגיעה. אז צריך לנקות את שני הדברים האלה ולומר שהסיפור של חזרת אדם לחברה אחרי שהוא נענש, הוא באמת צריך להיות סיפור מורכב. משתי סיבות. א', יש נפגעות, או נפגעים, לא משנה, כן? כלומר, הוא לא השחקן היחידי במגרש. יש לו קורבנות. יש לו קורבנות, וגם אני צריך לשקלל את כל הסיפור הזה. ב', אני מאוד מסכים מצד שני, עם הטיעון שאנחנו חייבים להיות חברה שמאפשרת למישהו שנפל לקום, כי אחרת אולי כולנו נמצא את עצמנו על הרצפה, כי לכל אחד יש את התקלות שלו ואת השאלה מה זה אומר מאפשר לקום. ולכן התהליך של חזרה לחברה צריך להיות יותר ארוך ויותר מורכב. זה לא רק יצאתי מהכלא או מהעונש וכדומה, שילמתי את חובי לחברה, ועכשיו הציפייה שלי היא שאני חוזר למקומי. כמו שאמרת, זה כולל קודם כל התנצלות, זה כולל ריצוי, ריפוי, זה כולל הרבה מאוד דברים. כלומר, העמדה שלי היא עמדת ביניים כזאת. היא מאוד מאוד בעד האפשרות שהאדם יחזור לחברה, ואנחנו באמת צריכים להשתנות כחברה, כי אחרת יש לנו בעיה קשה, והנראות בטח שאנחנו צריכים להיזהר ממנה, ואני מסכים מאוד עם זה, אבל מצד שני, זה לא שילמתי את חובי, חזרתי, הכל בסדר. זה מאוד מורכב. אני דווקא רוצה להתייחס למקרה של גונן שגב. גונן, אגב, ביצע עבירות סמים, אנחנו כולנו יודעים את זה. והוא גם ריגל לטובת איראן? שנייה, לפני שהוא ריגל לטובת איראן, אגב, אני חושבת שאנחנו, אני לא יכולה להגיד גרמנו לזה, אבל מה שקרה בפועל, אחרי שהוא ביצע את העבירות סמים, הוא שילם את חובו לחברה, הוא גם אגב קיבל שליש בסיבוב הראשון, ואז השר ליצמן, שהיה שר הבריאות, לא הסכים להחזיר לו את הרישיון רפואה. אני חושבת שזה העניין שפגע בו. עכשיו, גם משיחות שלי איתו וגם מהחוות דעת של הפסיכולוג הראשי של שב"ס,
עולה שהמניע לביצוע העבירות של הריגול, זה הפגיעה האישית שלו. עכשיו, אני חלילה לא מנרמלת את זה, זה מאוד חמור מה שהוא עשה. למה זה משנה בעצם? אני אגיד למה זה משנה. אנחנו צריכים לתת מקום לבן אדם כן להתקבל בחזרה, כי מה שאנחנו מייצרים זה אנטיגוניזם. אני לא מצדיקה את זה חלילה, אבל שבן אדם לא מכילים אותו, הוא בהכרח פונה לדרכים, זה כמו בן אדם, זה כמו סוחר סמים, שהוא הרוויח מכספי סמים, ואז הוא מבקש לחזור למצוא עבודה, והוא לא מוצא, לרוב זה מה שקורה, מעסיקים לא מוכנים לקבל אותו, כי אומרים, מה אנחנו ניקח אותו, מחר הוא, לא יודעת מה, הוא ימכור משהו ויסבך אותנו, והשם שלנו יוכתם. הם מסתכלים ראייה עתידית. ואז מה שקורה זה שבפועל, הוא אומר, טוב, אני אלך למוכר והידוע, ואז הוא חוזר לבצע פשעים. אני חושבת שאנחנו צריכים להיזהר פה בדיון הזה, לא באמת להיכנס למשבצת של להצדיק מרגלים חלילה. לא, אנחנו לא שם. אנחנו אבל מדברים על מאיפה זה באמת נובע, אז משיקולי אגו, משיקולים של באמת, אני לא אקרא לזה פסון, אבל זה פגיעה, זה פגיעה גם עבורם, גם שהם עברו עבירות וגם חמורות, אני חושבת שבאיזשהו מקום הם כן רוצים שהחברה תדע להכיל אותם, תדע לקבל אותם חזרה, כי בסוף הם באמת שילמו את חובם, ולשלם את החוב זה לא רק לשבת בכלא, הם משלמים הרבה מחירים מעבר לזה, הרבה מעבר לזה. את אומרת לשלם את החוב, והרב שרלו, אתה אמרת שיש לך בעיה עם הביטוי הזה. אני מאוד אוהב, כן, אבל אני רוצה רק, מה ההבדל בהסתכלות האתית על הסיפור? אני חושב שכל מה שאמרת נכון, אבל זה רק מרכיב אחד. החברה היא לא רק המקבלת, היא גם הנפגעת. במקרה, נניח של ריגול או זה, או, כפי שאמרתי, נפגעים, נפגעות, הם פה, הם חיים בתוכנו. כלומר, אנחנו צריכים לשקלל את המפה כולה. אני אגיד מאיפה אני מכיר את הסוגיה, כדי שזה יהיה ברור. אני מקימי פורום תקנה, שעוסק בפגיעות מיניות שלא מטופלות על ידי מערכת המשפט. לא מכבסה, לא כדי לחבס את הכביסה המלוכלכת בפנים, בדיוק להפך. להוציא את הכביסה המלוכלכת בחוץ, ואחת הסוגיות שהיא תמיד היא חזרת עבריין מין לקהילה. עכשיו, הקהילה הדתית זה עוד יותר משמעותי. האם הוא חוזר לבית כנסת? האם הוא מקבל עלייה לתורה? האם הוא מחלק סוכריות לילדים? האם הוא... כלומר, יש באמת... וגם אתם עוסקים ברבנים שפגעו. גם בבעלי סמכות. אנחנו רק בבעלי סמכות. כלומר, רק פגיעה על ידי בעלי סמכות. אגב, אני חייבת לקטוע אותך. דווקא בנושא של עבירות מין, אז השילם את חובו לא רלוונטי. בדיוק. לא, כי יש פשוט חוק דרקוני ש5 שנים אחרי השחרור המלא, או השליש, זה לא משנה, עדיין יש פיקוח של יחידה שהוקמה בשירות בתי הסוהר, שפשוט יושבת על הצוואר של עבריין המין ברמה שמגבילה גם את הבני משפחה שלו. זאת אומרת, אם הוא גר, זה גבר שיש לו משפחה נורמטיבית, אסור שיהיה, סתם דוגמא, טלפונים חכמים בבית, טלוויזיה לפעמים, הם יכולים להיכנס בכל שעה, באמת דברים, אסור לו להיות במקום שיש בו, סתם דוגמא, הולך לסופר, למקומות, באמת, לא בית כנסת, מספיק שיש שם פוטנציאל, שיש שם סתם קטין או קטינה, הוא חייב להתרחק, זאת אומרת, זה פה... זה מעולה בעיניי, אבל בגלל שאנחנו לא עוסקים פה בחוק, אלא במצפון ומוסר, אז בואו רגע נשים בצד. אז לכן, לא, אבל אני מאוד מזדהים, אני לא נכנס כרגע לפרטים, יכול להיות שזה דרקוני מדי, אני לא מדבר כרגע על... אבל עצם הרעיון שהחזרה היא הדרגתית, עצם הרעיון שיש לי גם ציפיות ממנו, לא רק... יש ציפיות מהחברה לקבל אותו, אבל כפי שאמרתי, ברגע שאתה משקלל את הכל, יש לי גם ציפיות ממנו. ציפיות ממנו על קודם כל התנצלות, פיצוי וכדומה של דברים שמעבר, כמו שאמרת, מעבר לשאלת החוק והמשפט. יש לי גם סוג מסוים של הכרה שהוא צריך לקנות מחדש את המקום ואת האמון. עכשיו, יש לזה גם נזקים, שמענו. הנזקים יכולים להיות שמי שלא מקבלים אותו, אז הוא חוזר... האופציה היחידה, צריך לשקלל בין כל הדברים, אבל אני לא רואה רק את להפך, לא רק שאני לא רואה את העבריין מול עיניי במקום הראשון, אני קודם כל רואה את הנפגעים. אבל כשאתה מדבר על חזרה הדרגתית לחיים, אז אם אנחנו מדברים למשל על רב שפגע בתלמידים, האם הוא יכול לחזור הדרגתית לחיים שבהם הוא נפגש עם תלמידים? ומורה להם את הדרך. לאורך זמן יכול להיות שכן, אבל בטח שלא מיד. בטח שקודם כל... מה הפקטור של הזמן כאן יכול לעשות? זה לא קשור לזמן, זה קשור לתהליכים. זה קשור לתהליכים. קודם כל, האם אני השתכנעתי, אם אני צריך לתת את האישור הזה, האם אני השתכנעתי שקודם כל שהוא הבין שהוא פגע? כי הרבה פעמים יש הכחשה פנימית, יש אמירה, זה לא רציני היה, וסתם הפרוגרסיביות האלה
תפסו אותי וכל מיני דברים שכאלה, והייתה שופטת ולא שופט וכדומה. קודם כל, איפה הוא נמצא? עכשיו אני מדבר שוב מהמישור האתי, לא מהמישור החוקי. האם הוא מקבל על עצמו עכשיו 3, 4, 5 שנים שהוא לא מתעסק עם אף אחד, עם תלמידים, והאם הוא עומד בזה? וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, יכול להיות תהליך כזה, אבל התהליך צריך להיות תהליך א', שהוא באמת משהו אמיתי שהוא עובר, ומשהו שאנחנו יכולים להשתכנע שהוא באמת, יש אפשרות לחזור. אגב, גם לתלמידים אני הייתי אומר לו, בשום אופן לא תלמידים צעירים, אלא רק תלמידים, אתה תלמד רק תלמידים בגירים, שהם בעלי יכולת זה, ויודעים גם עליך, אז אתה, ועוד כהנה וכהנה. אני חושבת שאנחנו בעצם מדברים עכשיו על אנשים שיש להם איזשהו פרופיל ציבורי, לא משנה אם הם רבנים, שחקנים, פוליטיקאים, ואז זה כבר הופך את זה למשהו הרבה יותר גדול, כי אם שחקן רוצה לחזור לבמות, אחרי שהוא הואשם בעבירות מין והורשע, אז מצד אחד האמירה היא, כן, הוא ישב במאסר, וזהו, מה עוד אתם רוצים שהוא יעשה? ויחד עם זאת, וואלה, לחזור פשוט כאילו לא קרה דבר? אני יכולה להגיד ככה, את מדברת על לחזור, אני נותן לך דוגמאות טריות, כאלה שלא הורשעו בכלל, שנפתח תיק, שהתיק נסגר ולא מקבלים אותם. עכשיו, הרגע ראיתי איזשהו, קפץ לי, שאייל גולן מבטלים איזשהו מחזמר של השירים שלו שרצו לעשות. אני מדברת איתך על משה איבגי, על חנן גולדבלט. אם הם יחזרו לבמות, אז אפשר להבין את הכעס, את התסכול מצד החברה. אני לא רוצה להגיד רק נשים, כי זה לא רק נשים כועסות. אני לא יכולה להבין את התסכול הזה. אני חושבת שצריך לשים נקודה, צריך לשים סטופ, צריך לקבל הכרעות שיפוטיות, לקבל תהליכים מסוימים שהוא עבר, וברור שיש נקודת זרקור תמיד. דווקא בגלל שהוא דמות ציבורית, הוא יודע שכל דבר הכי קטן יעורר את החשד. אני לא חושבת שצריך לבוא ולהעניש אותו פעמיים בזה להגיד לו, אתה לא צריך לחזור לככה, כי אין איזה סוף. הרי אם הוא היה מוכר בסופר, אז זה כן לגיטימי, בגלל שהוא מוכר, אז זה לא לגיטימי. את היית הולכת להצגה של משה איבגי היום? לגמרי. לגמרי. איך בלי שום דילמה? כי... אני שואלת אותך לא כעורכת דין. כן. שואלת אותך עכשיו כבן אדם, כאישה. כי אני חושבת שבן אדם שעובר, גם אם הוא לא יודע בזה, וגם אם הוא יכחיש לצורך העניין, הוא עובר תהליך עם עצמו. אני חושבת שבן אדם מבין את הטעות שלו, בין אם זה משום איך אני אסביר? בן אדם שמתחרט, הוא יכול להתחרט גם מטעמים, אגב, לא רציונליים, מטעמים שהוא מבין שהוא פגע במשפחה שלו, מטעמים שהוא פגע בעצמו כי הוא איבד את המעמד שלו. אבל משה איבגי למשל לא אמר, אני מתחרט על מעשיי. הוא לא אמר, אני אומרת לך שהוא מתחרט, אני אומרת לך שזה לא משנה לי מה הסיבה. אם אני יודעת שהוא היום לא יבצע את העבירות כי לא שווה לו, כי זה לא כדאי לו, זה מבחינתי מספק אותי. אני יודעת שפה אלמנט ההרתעה, הרי אחד השיקולים של הענישה, זה הרתעה. הוא הורתע. אני אומרת לך שהוא הורתע. הרי אחרת אין אפקט למאסרים. אין אפקט לכל ההליך המשפטי אם בן אדם לא יוצא ומורתע. הרי זו אחת המטרות של הענישה. אז אם אני יודעת שהוא הורתע כי הוא קיבל עונש מסוים, אז כן, אני יכולה לדעת שאני יכולה לסמוך על הבן אדם הזה. שוב, ברור שתמיד העין תהיה פקוחה אם הוא ירצה או לא ירצה. אבל לבוא ולהגיד, אתה לא תעלה לבמות בגלל שריצית המאסר, זה לא מקובל עליי. אני חושבת שאנחנו כחברה מפספסים פה המון. כי איזה מסר אנחנו מעבירים? שבן אדם שבאמת גם עושה שיקום... תיזהר לא לתקוף מינית נשים, זה המסר, לא? אבל זה הרבה מעבר לזה. זה הרבה מעבר לזה. יש גם בתורה מודה ועוזב ירוחם. אז הרב שרלו. העולם האתי שלי לקוח מתוך הלכות תשובה. יש מושג כזה של הלכות תשובה. ואני מראש אומר שאני אתן דוגמאות, לזה לא זה, אבל תארו לעצמכם ששחקן, שוב, אני לא אדבר על מישהו ספציפי, אני לא בקיא בפרטים, אוקיי? ושחקן יוצא ממאסר שהוא קיבל וכדומה, ואומר, אני הבנתי, אני מקבל על עצמי בשלוש שנים הקרובות לא להופיע, אוקיי? ואני אעשה דברים אחרים וכדומה, עוד 3 שנים, אחרי כל התהליך וכדומה, אני אעלה מחדש על הבמה ומבקש מהחברה לקבל אותי, אני אתנצל, ואני לא רק אתנצל, אלא אני אתנצל וכלפי הנפגעות או נפגעים וכדומה. זה התהליך שצריך לעשות. התהליך צריך להיות מעבר לתהליך המשפטי, צריך להיות תהליך אתי. ואז באמת
גם אנחנו כחברה, ופה אני מסכים איתך. זה ענישה כפולה, אני לא אבל זה לא מסכימה איתך. ענישה. זה ענישה כפולה. כי אם אתה מחליט שזה העונש הראוי, בעד עבירות מסוימות, אתה יכול להגיד, אני כחברה רוצה תקופת צינון של 3 שנים, אתה לא תעלה. זה בדיוק מה שאני אומר. זה ענישה כפולה. למה? ענישה חברתית. אני אסביר. הענישה החברתית מגולמת בענישה המשפטית. בזה אני לא מסכים, כי כמו שאת אמרת, איזה מסר אתה מוסר, אני נורא מזדהה עם מה שאת אומרת, איזה מסר אנחנו חס וחלילה נמסור שאי אפשר לתקן ואי אפשר לחזור. אבל באותה מידה, מעבר לענישה, איזה מסר אני מוסר בכך שיצאת מהכלא, אתה עולה על הבמה, ואז בעצם אני... אתה לא עושה את זה כדי לשעשע, לא, כי זה... אתה עושה את זה כי זה משלח לחמך. הבנתי היטב, אבל איזה מסר נמסר עכשיו לחברה, שבעצם היה אירוע, נגמר, בסופו של דבר אני חושב גם על החברה, וכפי שאמרתי, אני חושב על הנפגעים והנפגעות. אחד הדברים המרכזיים בהלכות תשובה הוא, אנחנו מכירים את זה בביטוי, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. השאלה אם היה שם תהליך של ריצוי, או תהליך של אטימות. לכן אמרתי, זה נורא תלוי ברמת ההכרה שלו, זה נורא תלוי ברמת ההתנצלות שלו, קבלת אחריות, זה לא רק במובן הישראלי, אני מקבל אחריות ובזה סיימתי את קבלת האחריות. איזה אחריות אתה מקבל? מה אתה עושה כתוצאה מהדבר הזה? כל השאלות החברתיות האלה, הלא משפטיות, הן תנאי לכך, ואז אנחנו יכולים ביחד לקרוא לחברה גם להבין, כולנו נופלים, ואם אנחנו... לא, בדיוק. אבל אם אנחנו נאטום את דרך השיבה, גם נעשה טעות אתית. וזה אני מסכים לגמרי. שאלה הכי פרקטית. האם ללכת להצגה שבה מופיע מישהו שהורשע בעבירת מין, ועכשיו חוזר לחיים? שוב, מבחינתי זה תלוי מה קרה. אז אני אומר, זה תלוי. אם הוא יצא מהכלא, לא התנצל, לא לקח אחריות, לא צינן, לא זה וכדומה, עלה לבמה, אני רואה בזה תמיכה בעוול כלפי הנפגעים, נפגעות, כלפי החברה וכדומה, בשום אופן לא. אם הוא עבר תהליך, ואומר אחרי אותו זמן, אני מבקש את רשותכם, נקרא לזה כך, לחזור, אני חוזר, אני מבין את זה וכדומה, אני אלך להצגה כדי לתמוך בהיותנו חברה שיש בה גם חמלה. אז אתה אומר שיש לפן הציבורי, הוא חייב להתראיין ולהגיד, אני מודה ואני מתנצל. זה ודאי, אבל אייל גולן עשה את זה לפני שבוע, ואף אחד לא האמין לו. אני לא עוקב, חברים. הנוסח של ההתנצלות שלו לחלוטין לא היה, עשיתי ואני מתנצל. לחלוטין לא. אבל חן, אני רוצה לשאול אותך משהו. כי בסוף, את, לפני שאת עורכת דין, ואת סנגורית פלילית מוערכת, את בסוף אישה. ואת גם אימא. הפכת לאימא לפני כשנה. ואני רוצה לשאול אותך, האם זה שאת יושבת פה ומדברת לטובת האנשים האלה שפשעו ותבינו אותם ואת מייצגת אותם, האם זה באמת כל כך פשוט לך? האם את כאישה, כאימא, יש לך דילמות מוסריות סביב העניין הזה? האם את באמת תייצגי כל אחד? אני לא אייצג כל אחד. אני חושבת שאגב, אני לא אייצג כל אחד לא משום שהעבירות מעוררות בסלידה. אני ספציפית בנישה שלי חושבת אני כן צריכה, אני בסוף, הפנים שלהם מול בית משפט. אני צריכה לבוא ולשכנע בדבר מסוים. אם אני לא משתכנעת, כי אני כבר יש לי את הכלים המקצועיים לבוא ולכמת, מה שאגב טלוויזיה לא עושה, לכמת את הלקיחת אחריות, את הרצון בטיפול, את הפוטנציאל השיקומי, זה תהליך שאני עושה, ואז אני יכולה לתווך את זה לבית משפט. זה יכול להיות העבירה הכי קלה, אגב, לצורך העניין, עבירה של גנבת מסטיק, ששם אני אשתכנע שאני לא רוצה לייצג, מוסרית, כי אני לא רואה בזה... מוסרית? לא יודעת מוסרית, אבל אולי משפטית, כי אני לא אצליח להגיד אותו. את בעצם מדברת האם יש מספיק ראיות, האם אני יכולה... לא. אני גם מסתכלת על זה בפן הטכני-משפטי, אבל גם כן יש פה שאלות של מוסר. אני רק רוצה לומר שאנחנו הלכנו לנישה אחת של עבירות. יש נישות אחרות לגמרי. עבירות רכוש קשות, פריצות. אגב, אני רוצה לשאול שאלה בהקשר הזה. להם, את כן תלכי להצגה שלהם? כי אני חושבת שזה גם לא נכון לבוא ולהגיד, העבירות האלה, יש עוד כאן, תמיד הזרקור הוא על עבירות מין. אני חושבת שיש עבירות שהן יותר חמורות, והתוצאות שלהם הרבה יותר קשות, כי בן אדם שעולה שיכור זה לכפות על בן אדם אחר, מציאות שאתה עולה עם אקדח טעון בעצם לרכב. גם לאנוס אישה זה נורא והיום, והוא רוצח את נפשה. בואו לטובת כולנו, ובעיקר לטובתכן, לא ניכנס לתוך תחרות של מה יותר קשה. מה שאני טוענת פה, שאנחנו מנרמלים פה באיזשהו מובן, דברים אחרים.
כי למשל, עבירות רכוש, אז עבירות שוחד ועבירות אחרות, למה זה יותר סימפטי? זה לא יותר סימפטי, נכון. ריגול לטובת איראן זה נורא כמו... בוודאי. כמו אוקיי, אונס, אבל תחרות. התכנסנו בעיקר על תהליך התיקון. ואני רוצה עוד פעם לחזור לאתיקה של התיקון. הטענה שלי היא שהמערכת המשפטית היא נושא אחד. אבל האמת היא שזה גם לשני הכיוונים. אם אנחנו רוצים מערכת תיקון אמיתית ויכולת של כפרה וכדומה, יש עוד דבר שהחברה הישראלית חייבת להתרגל אליו, והוא שזה שיש חשדות נגד מישהו, שמישהו סיפר משהו וכדומה וכדומה, זה עדיין לא עובדות. אני עובר עכשיו ללפני הרשעה, כן? אין חזקת חפות, למקרה ששאלת. זה ממש נורא לא ואיום. חברתית ולא משפטית. זה באמת נורא ואיום. החברה מרשיעה עוד הרבה לפני שבית משפט מרשיעה. ואנחנו צריכים להיזהר גם מזה. צריכים להיזהר מזה בגלל העובדה שאנחנו עושים עוול נורא. זה שאנחנו תובעים בדיקה וחקירה מוצדק לגמרי. אבל זה שאנחנו כבר, קודם כל, הרשענו אותו. כן? ועכשיו אנחנו גם אומרים, טוב, נחכה לבדיקה ולחקירה, גם זה דבר שצריך תיקון. צריך תיקון משני הצדדים. צריך לפני הבירור, ולדעת חברתית שאנחנו לא יכולים לעשות לינץ', אנחנו לא יכולים לעשות משפט בכיכר העיר. זה מצד אחד. מצד שני, הסיפור הוא לא רק משפטי. והסיפור הוא גם אתי אחרי שהתברר לנו שהסיפור נכון. צריך את שני הפנים. אני חייבת לשאול אותכן, אני חייבת לשאול. זה נכון, הרי כל אדם זכאי לייצוג וכולי, אנחנו מכירים את הסיסמאות האלה, אבל בסוף, את זאת שמייצגת את אותו אדם שחשוד בריגול, שחשוד בעבירות מין. האם את לפעמים שואלת את עצמך, איך הגעתי להיות זאת שעושה את העבודה הזאת? למה דווקא אני? אני לא רואה בזה משהו שלילי, אני לא רואה בזה קונוטציה שלילית, ההפך. אני ההפך, אני חושבת, הרי בסוף, אם זה גונן, ואם זה איבגי, ואם זה ניסו שחר, וזה כל אחד, או קסטיאל, כל אלה בסוף חוזרים לחיות בקרבנו. החברה כאילו מתעלמת מהנתון הזה. הרי רצידיביזם, מה זה רצידיביזם? זה בן אדם שעשה עבירה, הוא חוזר לעשות את אותה עבירה. המטרה שלנו כחברה צריכה לעודד אי חזרתיות לכלא ולביצוע עבירות. רגע, כן, אבל את לא מטפלת באנשים האלה. אני לא, אבל אני... דיברתי עם מטפל בפדופילים, שזה באמת מה שהוא אמר לי. בסוף האנשים האלה חוזרים לחברה. אבל אני זה שעוזר להם, אבל את כעורכת דין... אז אני מסבירה. החברה נותנת איזשהו תמריץ מסוים. היא אומרת, תקשיב, זה ממש שיטת המקל והגזר. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אתה יכול לשבת באגף רגל על רגל כל היום, אבל אתה יכול, וגם בגלל זה הם נעזרים בי, לסייע להם, להבין שהם יכולים לעשות פה תהליך של שיקום, של טיפול, שימנע את החזרתיות. בסוף ברור שהרווח המשני שלו, שהוא חוזר לחברה עם כל מיני הטבות. אבל מי שבסוף נסחר זה אנחנו. כי אם אני יודעת שהסיכוי לרצידיביזם, אם הוא מוכוון נכון, ופה אני נכנס לתמונה, ועושה איזשהו הליך טיפולי מסוים, וגם מקבל ליווי בקהילה, בהמשך, כפידבק מסוים, במה שהוא כן התחיל איזשהו תהליך מסוים, הוא לא יחזור לבצע עבירות. וכאילו, יש פה התנגשות, זה לא, יש פה חברה ויש פה משפט. לא. החברה מבקשת להתנות על המשפט. כי אם אני, יום לפני ועדה, מקבלת הודעות נאצה, שאומרות, וכתבות וכותרות, הוא לא זכאי לשחרור מוקדם, כשהחוק קובע שאם עומד בקריטריונים מסוימים שהוא אובייקטיבית עומד בהם, אז לא יכול להיות שהחברה באה ואומרת, אנחנו מוחים על עצם חוק שחרור על תנאי. לא הגיוני את לא עונה על השאלה, רגע, את לא עונה על השאלה, ואני נורא רוצה להבין את הנקודה הזאת. זה שאת בסוף מתייצבת בבית המשפט להגן על אנס. אוקיי. האם זה טבעי בעינייך? האם בנפש שלך את מרגישה, זה המקום שלי, בלי שום שאלות? כן. כן, לגמרי. זה מפליא אותך שאני תוהה איך זה? כן. אני חושבת שאת עושה פה בלבול בין זה שאני לא מצדיקה את המעשים בשום מובן. אני לא מזדהה עם הלקוח שלי. אני לא מצדיקה את המעשים, אפילו בחדרי חדרים, שאני יושבת איתו באחד על אחד, אני גם נוזפת בו. אם אני רואה שהוא בא ואומר, כן, אבל היא עשתה ככה. כן, אבל זה כולה היה זה. נוזפת בו, למה אני אנסת? באה ואני משקפת לו גם, אבל אני עושה פה עבודה טיפולית איתם. זה באמת, עורכי דין גם חצי מטפלים. אני מכווינה אותו למה הנורמות הנכונות בחברה, כדי שהוא יסגל אותם, כדי שהוא ישנה את הדיבור שלו. את רואה בעצמך חצי מטפלת? נכון, לגמרי, לגמרי. ואני עושה איתם תהליך.
אני לא באה ומלמדת עליו סנגוריה לפני שאני בעצמי משוכנעת שהוא. יכול להיות שהוא במצב של הכחשה, ואז אני אגיד שהוא לא ראוי, אני אגיד שהוא לא ראוי לבוא ולבקש את ההטבות האלה. אבל קסטיאל סימם נשים ואנס אותם, אז... אין בעיה. נכון, עשה עבירות מאוד חמורות, מאוד חמורות. אבל הוא עשה תהליך מסוים, הוא עשה תהליך, והחברה לא הסכימה לקבל את זה. לא הסכימה, הוקיע אותו, פשוט הוקיע אותו. והוא עבר תהליך, אז אני אומרת, קחי אותו. עכשיו שהוא רואה שהוא אומר, טוב, לא מקבלים אותי. מחר יבוא עוד קסטיאל כזה, יגיד, טוב, אני גם ככה עשו לה איקס, גם ככה זה, כמו שגונן אמר, עשו זה, ליצמן. אולי פשוט תחשוב לפני מעשה. אין בעיה, הוא כבר עשה, אנחנו במצב מוגמר, הוא כבר עשה עבירה. השאלה לא, את אומרת, מחר יבוא מישהו אחר. מה המסר שאנחנו מעבירים? יבוא מישהו, בלי קשר אליו, יבוא מישהו אחר. מה הוא מבין? הוא מבין שאני עכשיו בא, מרצה את הזמן שלי, משלם את חובי, מה שנקרא, ועושה מה בא. לא. המטרה של החברה, אחד מעקרונות הענישה, היא גם שיקום. זה לא מתנגד, זה הפרצוף של המוסר, זה לבוא ולהגיד, המטרה של השיקום נועדה לממש את המוסר, לממש את זה שהוא למחר יחזור לחברה, והחברה תהיה לה איזושהי רמת ביטחון, רמת ודאות מסוימת, שבאדם הזה לא יחזור לבצע עבירות, וזה אינטרס שכולנו צריכים לקבל אותו. לא לבוא ולעשות עוד קין ולהגיד, זה, אני שם עליו איקס, כי אז מה יקרה? אנשים יהיו פה, יסתובבו פה ממורמרים, לא יעשו תהליך, לא יעשו, ידעו, גם ככה לא מקבלים אותנו, וגונן הוא הדוגמה הקלאסית לזה. גונן, שוב, אני לא מצדיקה את המעשים, שלא ישתמע, אבל גונן הוא בדיוק הבן אדם שהחברה הוקיעה אותו, לא אפשרה לו לקבל חזרת הראשון רפואה שלו, הוא רצה להשתקם, הוא עשה עבירות חמורות, עשה עבירות סמים, רצה שהחברה תקבל אותו חזרה, הוא רופא, יש לו את האגו, את הכבוד שלו, הוא אומר, אני שילמתי את החוב שלי, אני רוצה לקבל את זה חזרה, אני עשיתי את הטיפול הדרוש, ואמרו לו לא, וליצמן עשה עליו איקס, והוא אמר, עכשיו אני מרגל לטובת איראן. נטר טינה, זה לא משנה, זה יכול להיות, עוד פעם, זה יכול להיות לבצע שוב עבירות סמים, הוא הלך לקיצון, אבל הנקודה ברורה, אני חושבת, שהחברה מוקיעה מישהו, אז יוצרת אצלו פגיעות, שהפגיעות הזו יכולה להתפרש כחזרה לעבריינות, כמעשים נגד ביטחון המדינה, או לא יודעת מה, אבל אני חושבת שאין מקום בחברה לאנשים שביצעו עבירות. לצערי, אני אומרת את זה. סיכום שלך, הרב שרלו. לשקלל. כלומר, צריך לשקלל את הטיעונים האלה עם העובדה שיש נפגעים ונפגעות בתוכנו, עם העובדה שאנחנו כחברה רוצים למסור מסר שאין, אנחנו באמת לא מוכנים, שעבריינים בצורה כזאת יחיו בתוכנו. קודם כל צריך לראות את התמונה מבחינה אתית, את כל התמונה. ואני לא רואה רק את המורשע, או אני גם לא רואה רק את הנפגע, אם כי יש לי היררכיה, כמובן הנפגע והנפגעות הם קודמים לי לתשומת הלב שלי, אם כי שמעתם פה טיעון נכון, שזה גם אינטרס שלנו כחברה. בקיצור, התמונה היא הרבה יותר מורכבת. אין תשובה ברורה. לא, יש תשובה. התשובה היא תהליך. התשובה שאמרתי. הדרגתיות. תהליך הדרגתי שמצד אחד נותן אופק ואפשרות לחזור, ומצד שני משדר זה שמבחינה משפטית אתה לא שילמת שום חוב. אתה הורשעת ונענשת על משהו רע שעשית. ואם אני מסתכלת על עבריין מין שחוזר לבמות ואומרת לעצמי, אני לא רוצה ללכת להצגה שלו גם אם הוא עבר תהליך. אין לי בעיה. האם זה הופך אותי לבן אדם פחות ערכי, פחות מוסרי? אני חושב שלא. להפך, אני מניח שגם אני ברמה אישית, אבל אם את שואלת אותי, האם אני רוצה ליצור נורמה חברתית כזאת, אז אני כל הזמן מודע לזה שאני רוצה נורמה חברתית שגם מאפשרת לחזור. גם את זה. כלומר, לכן, יכול להיות שאני באופן אישי, אני לא מוכן לשלם את המחיר לחברה וללכת להצגה שלו, כן? אם נשתמש בביטוי הזה, אבל אם את שואלת אותי איזה חברה הייתי רוצה חברה שיש בה תהליך תובע, תהליך בתף, כן? כלומר, שיש בו תביעות, אבל שמאפשרת בסוף חזרה. הרבה חומר למחשבה נתתם לנו. תודה רבה, הרב שרלו. תודה, עורכת הדין חן מאירי. תודה לכם שצפיתם בנו כאן בתוכנית המצפן, במהות TV, רדיו מהות החיים. להתראות.